מה קורה חברים? כאן צוציק בעוד סרטון חדש, ואני כן התחלתי להשתמש חדש, בגלל זה אתם תראו אותי על לא כל כך הרבה גביעים, אבל בכל זאת ראיתי שהרבה מאוד אנשים רוצים שאני ראיתי הרבה מאוד אנשים שרוצים שאני בעצם יעשה סרטון ברול סטארס, אז הנה מתנות לחגים של קריסמס. יום ראשון, מה אני מקבל? סמל שחקן. יום שני, מה אני מקבל? אוקיי, בום. מי? לא. אני שנייה עוצר. טוב, בכל מקרה, מתנה של יום שלישי. וזה מיקו מתנקש. יום רביעי. ייקח זמן. בואנה, זה לוקח. תגידו מה אתם קיבלתם. נדיר במיוחד, זה לא יהיה נדיר. איי ברור. עוד. למה הכל מיקו? כמה עוד נשאר? יואו. לא יודעת שחק המולד נמשך הרבה זמן. בום. לא. אני חייב דמות טובה. שזה לא מיקו. למה הכל קשור למיקו? אוקיי. עכשיו הכל יהיה טוב. קדימה. לא. נשאר עוד כלום. אז אני פותח. 8 ביט. או 8 ביט. גורם נזק, לא אכפת לי. מה עשיתי? אוקיי, סבבה. בחירה. בכל מקרה. דווקא אני התחברתי למתנה הקודמת. זה במיוחד. אוקיי, הגענו תכף הטבות המוצבות. מה זה? מוכנים? מה זה? דאם, וואו. אני אהבתי את כל הבא. וואו. אגדי. אבל זה לא אגדי, זה... מה העיניים שלי? טוב, זה סבבה. בכל מקרה, 4 דקות על פתיחות, ועכשיו הגיע הזמן. לא. סולו. הנה כל צ'מה. ממש במקד. לא יודע למה קראתי לעצמי ככה, LOI, שזה לוי. צופה במישהו. סבבה. מיקו. מיקו מסכים איתי. בן זון. פאק יו.
let's go to fuck it to hell. מה אני פגעתי לך ילד? אפס, אני אוהב אותך. איזה חרא הוא. פאק אין לי כזה. והכל נראה אותו דבר. או, מה קרה? מה קרה? יא מניאק בן שרמוטה. הוא מבריל לציטי. או, למה כולם פה עם כזאת? טוב, אני שם כאן קו. בן זי. היי, שט הפאקה. אוי, אין לי כל כך קליצה שזה מעצבן, אבל... מה קרה? פתאום הוא... שט הפאקה. מה? אוי, איזה בסה שנקנום עכשיו. one shot. תשמעו, אני בטופ 5 למרות ש... what the f... מתנקש מצלח? לא נראה לי. אחי, איפה החרא הזה? אוקיי, זה קרב. אוי! טוב, לפחות הרגתי אחד מהכופפים. ניצחו ב3 קרבות, ניצחו ב8 קרבות בדואו. בכל מקרה, וואו. נמאס לי כבר מזה. טוב. המוזיקה הזאת משגעת אותי. וגם... תשמע. זה נראה מגניב, הסנטה קלאוס. אני רוצה את הסנטה קלאוס. אני רוצה את זה. טוב, בכל מקרה, יאללה, בוא נשחק. עכשיו אנחנו מנצחים. אם אני לא מנצח, לא, יודעים מה? אם אני מנצח עכשיו, כן, עכשיו, אתם נרשמים לערוץ, סבבה? אנחנו על 14 סאבסקרייבס, ואני רוצה שזה יהיה 2024. למה? Happy New Year, you don't stand this. ולכל מי שצופה בי ולא מבין אנגלית, אז Happy New Year זה שנה חדשה. כן. כל תרג הו. אוקיי, בינתיים אנחנו בטופ 7, והנה הכל שכפלסיתי. כל הזמן... fuck it. Go to hell, little bitch. וואו, זה היה קרוב. פתאום מפחד הכלב המחורבן הזה. בוא, אני ארוג אותך. די, אבל אני שונא את הקטע הזה. ואיך אני כל הזמן טופ 4. אוקיי, פחדתי. שמע, הוא גרוע. שמע, מתישהו, אני כן לא. זה גרוע. פעם. הוא שם... לא! מי הרגת מקודם, אבל... אוקיי. רצף ניצחונות 2. אוקיי. בכל מקרה, אני חושב שככה זה סבבה. אל תדאגו, אנחנו לא נשחק רק סולו, כן? אני מרגיש שהסרטון הזה יצא גרוע. כי אני לא דמות... וואו. אבל באמת, אני לא מתחבר בכלל. אוי, שתפקה. נקליקה. אוי, זה נורא. בואי, הכלבה. מה שלך. היא מחבלת. את האמת לא נעים לי לצעוק את זה בזמן מלחמה. רק אם אחד החטופים במקרה צופה לי בסרטון, אז היי. קוראים לי איתמר. או צוציק. אני לא יודע איך אתם קוראים לי. בכל מקרה, אמרתי שאנחנו נחליף, אז אזור חם.
עכשיו, שמעו, באזור חם, אחד היתרונות זה בור, כי הוא יכול לשים מוקשים שם, וזה כן יהיה מגניב. עכשיו, אני היחיד שבחרתי בור, וזה... גם ברלי זה מעולה תמיד. חייב לומר, ברלי זה מעולה, יש פה מרפא. אוקיי. יכנסו לאיזו רוחה, למי אכפת מה לעשות? אוי, שטפקה. כן. הייתי צריך לשים את המוקשים כאן. איזה כיף, איזה כיף, יא... אוי. בום! לא! מה? בויה! שמע, זה עובד. כן, זה די טוב. למדתי קודסאי וזה יותר מדי. עכשיו היא באה, איזה כלבה, ימות. בום, בום. אוקיי, בינתיים זה גרוע. אל דאגה. שמעו, זה די קשה. אוי! יש, סבבה. שמעו, זה לא טוב, חייב להרוג אותם. לא! פרליאן, זה מעצבן אותי. אבל עושים פה... והפסדנו. לא! אוי! וואו, לא! שמעו, הרגתי שמה 12. סבבה, אני משלי. וגם אחת היתרונות באזור החם זה אנשים לקרוב, כי אתם רואים יש פה רק עיגול אחד, שזה בעצם היתרון. למשל, האויב שלי בא עם ג'קי, שזה דווקא די חכם, ויש פה מתנה לקריסמס, כפי שאתם רואים. מתחשבים בנו. בוא הנה. שמעו, בוא זהו. עכשיו זה טוב. מי בא? בום, בום. שמעו, זה כל העניין. בום. זה... אוקיי, בינתיים... זה המוזיקה שחיפשתי. לא רשת מדי ולא... כן, הידיים היה. שנייה אחת מתתי. איזה כלב הוא. קרמה. הגיע לו. ובום. סוכן. שמע, הוא לא מבין שאני עושה את התכסיס הזה כל פעם מחדש. וזה כל כך טוב. זה גם בול במקומות המדויקים שהם הולכים ללחוץ בהם. וזה מטורף. shut the fuck a little bitch. אוקיי, בראבו. לא מספיק, אבל בראבו. למה לא מספיק? כי הופ, טרללה. וזה בא בתוך שנייה. זהו. 100 נגד 60. וואו, אוקיי. אני עם 14 קילים. ועם 3... מתתי 3 פעמים, בקיצור. אוקיי. 250 ו1000, זאת אומרת 1500. ועכשיו
אני צריך עוד. אני מתלבט. יודעים מה, אני גבר, אני אחסוך לסנטה קלאוס של קול. לא של קול, של בואו. אבל אני צריך יהלומים דחוף. מה זה המתנה היומית? חינם. כסף חינם. שמעו, אני מתלבט אם לקנות את זה. לא. טוב, אני אחזור לכם. זהו. אוקיי. יודעים מה? עכשיו אני אשנה דמות. שמע. לא, וואלה לא. אני בוחר את... כן, זה נראה מוזר, אני יודע. יודעים מה? אני לא משחק עם שלי כל כך הרבה, כי אני לא יודע איך לשחק איתה. בכל מקרה, נחכה ל-24 דקות. למה? ככה, מספר המזל שלי. וגם 365. זה, כן, זה בא משם. אם שמעתי. נכון, אני לא בואו. אוי, שכחתי, אני גרוע. אלה קרוב, אם אני זוכר נכון. שלי. בכל מקרה, אנחנו באמצע. אוי! נתתי קהל, בום! מה קופץ לי בטלפון? בכל מקרה, יאללה. בואו מציל לנו את הצורה, אני מת. דאם. זה היה בזבוז של ירייה. בום. כאילו זה גם מוציא מהמעגל, שזה נראה לי טוב. אחי, אני שונא כל פעם את אני אוהב, אבל אתה let's do this. shut the fuck up, מה הם משאירים אותי לבד? fuck you. אוקיי. שמע, אני מציל להם את זה. שמע, אני כזה טוב, אופי. שמע, אני מפחד שזה בזבז לי את ה... אוקיי, זה לא בזבז. לא, הוא הרג. טוב, בוא נראה עם כמה כלים אני מניח לפחות איזה 5, 8, סבבה. צריך למשוך איזה משהו. סבבה. בוא נראה אם הם מסכימים. אוקיי, התיק הסכים. לי לא אכפת שבואו, הוא לא יסכים. זה בעיה שלו. כן, ברור. בכל מקרה, דבר ראשון, כולם אומרים שקריסמס וחנוכה לא. טוב, בכל מקרה, בואו. אני בא מהצד, שזה די חכם. לא, זה לא, סתם נתרתי. כבשתי אזור. פעם. בום! יצא מהמעגל. אוקיי, נראה לי רק מזה אפשר להבין מנצח. כלב מזוין. fuck you. אבל הם לא נותנים לי. אם יש לו אומץ. אבל הוא גונב קילים. מה קרה? כלבים. אני רוצה להרוג את ברלי. fuck you. בוך! לא! טוב, נראה לי ניצחנו. זהו. כן, זהו, נגמר.
בואו נראה מי עם הכי הרבה קילים. כנראה שטיק, כן. באמת טיק עם הנתונים הכי טובים. הכי הרבה פעמים שהוא מת. וכן. 8 צריך להיות לפחות חצי דקה בעיגול כדי לקבל 500 כסף, 500 שקל. בכל מקרה, עכשיו זה הרבה יותר קל חוץ מהבי שזה כבר בעיה, הבי זה בעיה. פאפ. כלבים! אתם רואים את השנה 2048. אבל אני מתכוון בדקות. בום. לא! אני ארוג את חבור. לא, שים את זה כאן. לא ככה. אבל תשמעו את העבור. אני סתם יורה. סתם עכשיו עליהם. אוי, תפסו אותה. בום! בוא, יא כלב מכוער. בוא. בום. אוי! טוב, נו. בואו. לא ראיתי מי... דם. בום בשנייה האחרונה. בכל מקרה. נשארו 2 דקות לסרטון. אז דבר ראשון. אז אני מזכיר. 1. בואו נגיע ל-24 קשומים. זה 1. 2. תשתפו את הסרטון לכמה שיותר אנשים. יש פה מישהו מישראל. יש סמואל סנטר איך הוא כתב? אני גם מישראל. לא הייתי צריך לכתוב. הוא לא מבין אותי. אני עכשיו עם הכי הרבה קילים. לא, פחת. בגוזיה. בום. אתה קרג אותו? לא, זה שלך. יש! אוקיי. אני עם 7 קילים. דינג. סבבה. אני רואה שנשאר. לא יודע, אז זה החלק האחרון של הסרטון. וכן, אני יודע שהסרטון נמשך חצי שעה. אבל היי, אתם צופים בסרטונים ארוכים? ואני כן יודע. איך? דבר ראשון, התינוק בצהוב, חלק 1. אני לא יודע כמה מכם ראו אותו, את חלק 1. אבל, תוך כמה שעות הוא קיבל 7, לא. תוך כמה שעות הוא קיבל 5 צפיות. שזה די הרבה, אני חושב. נשאר בום! אני גונב קילים טיק. פאק, אני לא שמתי לב שיש להם קרואו. לא, גנבתי לי עם רצה ברמה. בוא נעבר לי הזה. תשמע, עבר לי הזה, יש לו סריקות יותר טובות מעבר לי עם אתם יודעים. בום, להרוג פה. וואי, איך אני שונא את זה שאין לי קניצה. מאיפה הוא בא? בום.
טוב, נו, אני מכבד אותו. אבל גילים. אוקיי. בשנות האחרונות ממש. היי, shut the fuck up. 95. זה כנראה אנחנו. ובום. סבבה, אני שמח. טוב, בכל מקרה, היה סרטון מגניב. מטרה, אין מטרה. בכל מקרה, יאללה ביי.